חנוכה הוא חג האורים, אבל הוא גם חג החושך. למה חג החושך? כי אנחנו בעצם נמצאים בחלק החשוך ביותר של השנה. הימים קצרים והלילות הם ארוכים. אנחנו גם נמצאות בחלק החשוך ביותר של החודש. הירח מוסתר לנו ולילות הם חשוכים מאוד. אז סוג של חשוך על חשוך כזה. גם התקופה הכי חשוכה מבחינת השמש, מבחינת הלוח המבוסס על השמש, וגם החלק הכי חשוך של החודש על פי הלוח השנה המבוסס על הירח. ולתוך החושך הזה, לתוך החשוך על החשוך הזה, אנחנו מדליקות ומדליקים נרות חנוכה. וזה לא רק אנחנו שמאירים את החושך בתקופה הזאת, גם הירח שהיה מוסתר לנו בתחילת החג, בכ"ה בכסלו, כשהחג חנוכה מתחיל, אין ירח. הלילה מאוד חשוך, כי הירח מוסתר, ובמשך החג הוא מתחיל להתחדש, הוא מתחיל להתמלא, הוא מתחיל לחזור עלינו ולהקרין אור שוב. כך אנחנו מתיקים את תנועות הירח כשאנחנו מדליקים את נרות חנוכה. אנחנו גם כן מוסיפים אור כל לילה. לאט לאט החנוכיה מתמלאה עד שבסוף חנוכה יש לנו חנוכיה מלאה באור. השילוב הזה של הירח המוסתר שמתמלא ושבסופו של דבר אנחנו מגיעים במשך חנוכה לראש חודש טבת וחג חנוכה. כל שנה אנחנו חוגגים גם חנוכה וגם ראש חודש טבת. השילוב הזה מזכיר לנו שהאור תמיד נמצא. האור אולי מוסתר, אבל הוא תמיד נמצא. גם האור של הירח וגם בעצם האור של החנוכיה. הוא שם תמיד כל השנה. אנחנו בחנוכה פשוט מדליקים גפרור כדי שהוא יופיע לנו. אז אני מאחלת לכל תושבי חבל אילות חג אורים שמח, ושנזכור שהאור תמיד שם. האור של החנוכיה, האור של הירח שלנו, האור שבתוכנו, האור של הקהילות שלנו והאור של האזור כולו. חג שמח.